כמה זמן סברינה, כן, סקין של סברינה קריסמס הגיע לפורטנייט, ואני עכשיו הולך לקנות את הכל. אין כל כך מה לקנות, זה פשוט סקין אחד. אני הולך לקנות ולשים את הכל ונשים רדי. אנחנו כאן עם אח שלי אופיר, שהוא בעצם סקין של ספיידרמן. אני שמתי את הסקין של סברינה, וביחד אנחנו הולכים לנצח את המשחק הזה. וכן, עכשיו יאללה. אופיר, מה יש פה? מה יש פה? איפה אתה? אוקיי חברים, אנחנו מתחילים. תראה לי, מה הולך פה? צ'יקן קריסמס, מה זה אומר? לא, זה שלג. לא, הוא פשוט לבן. לא, זה לא קריסמס. זה לא קריסמס, הוא פשוט לבן. לא, זה פשוט שלג. אוקיי. אנחנו נלחץ גם במקום של קריסמס, כי למה לא? אנחנו נלחץ נראה לי... לא, כאן. האמת שנראה סקין באמת מגניב. יאללה, קדימה, מתחילים את המשחק. המקום נראה אחלה, כאילו, מה, זה מין בית עץ או משהו, זה לא יהיה, אוקיי. יש פה נעל, לא, זה אייל, כאילו, אוקיי. חברים, חבר'ה, נאסוף פה לוט, ואני רציתי, בינתיים שאנחנו אוספים את הלוט, רציתי להגיד לכם משהו. אני ראיתי שיצא כזה, כאילו, מין חד מחמד של בובספוג, שזה ממש מגניב. אופיר, מה אתה אומר על זה שיצא חד מחמד של בובספוג? שמע, אני לא הולך, תקשיב אופיר, יש לי תחושה שאני הולך לי... מי הרבי? איפה הוא? הנה. מה הם זוקים? אומייגאד, משוגעים. אופיר, בוא, יש עליי שתי אנשים. אוקיי. מת? אופיר, מת אחד? אחי, מה אתה בורח? אתה מת. נו, יפה, מת. אם אתה רוצה את זה, קח את זה. אוקיי, אז בעצם אני חושב שזה באמת ממש מגניב שאשכרה עשו סקינים חד מחמד של בובספוג. לא יצא לי באמת, אני מצטער שלא יצא לי לעשות איזה סרטון, פשוט לא היה לי V-Bucks ולא היה לי, לא יכלתי לעשות סרטון. גם גיליתי שזה חד מחמד, פחות רציתי לקנות את זה בשביל סרטון. אם אתם נהנים מהסרטונים, באמת בשביל הסרטון הייתי קונה, אבל לא יצא לי. וגם נראה לי הוא יצא מהחנות, אני לא בטוח. מה זה? באמת, אני חייב להגיד לכם, לא שיחקתי בעדכון של הקריסמס, אבל ממש התלהבתי ששמעתי שיצא סרט, לא סרט, יצא ממש רכב של בחזרה לעתיד. לא ראיתי את הסרט, אבל שמעתי את זה סרט ממש טוב, אני חושב שאני צריך לראות את זה. וגם ההורים שלי ראו את זה, אז אני רואה הרבה דברים שאומרים. מה אופיר? אופיר, סתכל, יש לי קרח על הרגליים. פאם. פאק. אתה יודע, אופיר, שמעתי שאם אתה קופץ עם הקרח הזה לתוך מים, אתה אוכל פול דמג'. אתה מת. כאילו, בגלל שזה קרח וזה כאילו מקפיא את המים או משהו כזה. בוא ננסה את זה. אתה מרים אותי אם אני מנסה את זה? חברים, אנחנו מנסים את זה. אני קצת מחליק, אופיר. שחרר את זה, אוקיי. מה? לא מדקיט, איפה אתה
גם. טוב, שנייה, אני קופץ. ביי ביי. אוקיי, זה באמת הורג. איזה מוכר החרא הזה. טוב, יאללה, בוא תרים אותי. אתה מה אתה עושה? What the fuck? מה זה החרא הזה? אתה, אומי. אף אחד לא הרג אותנו, זה סתם התאבדות שלך. אני עשיתי את זה למען המדע ואתה ככה סתם מתאבד. איפה הוא קפץ? תגיד, אתה קפצת מהבניות שלי? וואו, אני לא שומע... שנייה, אוקיי. אוקיי, חבר'ה, אנחנו במשחק שני אחרי שאופיר... לא, יותר נכון, מישהו מכר לנו את המשחק. הפעם אנחנו ננחת... נגיד כאן. אני חייב להגיד לכם שאני רוצה למצוא את הרכב הזה. ואולי גם עליו אני אעשה סרטון אישי, כאילו שהוא רק שלו. אני לא בטוח אם אני אמצא את זה בכלל כאן. אני לא יודעת כמה הוא מטורף. אבל שמעתי גם שחוזרים כזה לעבר בשביל לקחת לוט. לוקחים כזה לוט של אורג'י לוט. טוב, אנחנו חוזרים למשחק השני אחרי שמישהו מכר לנו את המשחק. אופיר. פאק! זה אתה. כל כך פחדתי, חשבתי זה מישהו אחר. טוב, אופיר, פרוץ את הבחוץ כזה בלי הנשקים. אומי, פאקי. איזה כושל אני. אופיר, תעזור לי, יש פה מישהו. אני 1 HP. בן אדם, לאן אתה בורח? טוב! טוב שלך. קיצר, הצלתנו עץ. מה? חבר'ה, אני לא יודע מה קורה. וואו, רגע, קורס לי. אני לא יודע מה קורה לדאבל SMG, אבל... מה? תביא את זה. משהו פה לא בסדר בעכבר שלי, אני... טוב, לא משנה. בוא, יש פה עוד חביות, ואל תשים הכל בלעדיי. אני אשים הכל אלה. כל הבנדג'. אופיר, אני לא יכולה להגיד לך משהו, אבל אני יודע מה אתה תגיד. יש לי 67 חיים ב-HP, כאילו ב-HP, לא בשילד. לא אמרת את מה שחשבתי שתגיד. לא, אופיר, לא לקחת את זה. מתקשרים אליי. אני לא אענה. אוקיי. טוב, אופיר, אנחנו רוצים לכסח פה עם הסקין החדש הזה שאני קניתי, מה שאתה לא קנית, ואני מוציא את כל הכסף על המשחק הזה. אז בשביל הסרטון, אז בוא קצת תעשה לי טובה ונכסח אנשים, סבבה? מה זה? לא, זה טוב לבריחה, כאילו זה, אתה זורק את זה. הנה, אני אראה לכם. שנייה, לוט. אוקיי, אז הנה אני אראה לכם. זה כאילו עושה לי קרח ברגליים כמו הקובייה הזאת, רק שהקובייה הזאת מוכרת וזה נראה לי גם מוכר. רגע, לא, מה זה? גם אין לי קרח ברגליים, לא, כנראה טעיתי בפצצה אחרת או משהו, סליחה. אבל... אומייגאד, זה היה כל כך נורא. דם מזיק. וואו. תרים ידיים
מת. תביא את ה-AR, אל תיגע ב-AR. ניסית לקחת לי את ה-AR? טוב חברים, בגלל שאני גבר אני הולך... כל מה שאנחנו הולכים לעבור עכשיו, אתם לא תראו את זה, אני הולך לחתוך לכם בעריכה, ורק מתי שנמצא אנשים, אתם תחזרו לסרטון. לא הולכים לראות כלום. אוקיי חבר'ה מצאנו אנשים. אנחנו הולכים לכסח אותם, כי אם לא זה סתם היה סרטון... הנה הוא! כמה הם? אומי פאקי! די, רססן! אוי לא. רגע אחי, איפה אתה? אני בא לטפל בך. איפה החרות האלה? הנה, לא, קרסי, אופיר, תקשיב, קרסי. מת. אוקיי. יאללה, מה זה הדבר הזה? אופיר, יש לי פה משהו. מה זה החרא הזה? קח את זה, תנסה רגע. עוד בן אדם. חכה. אוקיי, אני ממש וואן. יש פה עוד אחד מסומן שם. תרוג אותו. כל הכבוד. תודה רבה. אוי, לא, עוד יריות. סם חיים. בוא ניקח. מה המטומטם הזה עושה, אחי? תמות. אני פשוט... אין לי מילים. אוקיי, חברים, בינתיים אני רוצה להזכיר לכם שבשורט הראשון שעשיתי וגם היחיד, אני הולך לעלות כנראה המון שורטים, אז היינו במטרה, קיצר אמרנו שאנחנו במטרה להגיע ל1,000 סאבים. בינתיים מטרה קטנה, אחרי זה אנחנו רק נגדל, תאמינו לי. אני אומר לכם, אז בבקשה תעשו לי טובה, תלחצו על כפתור הלייק ועל כפתור הסאב, זה ממש עוזר. מה אמרת? אוקיי. כן, אופיר איתנו, אופיר בתים שלנו, אופיר. על מה הם צריכים ללחוץ? על הכפתור שמה הוא עושה? שוב כמה זמן, אוקיי. מה הוא עושה? תקשיבו, אני לא אתפלא אם בסרטון ישמעו אותנו פעמיים, אוקיי? למה אנחנו אחים, אוקיי? אז אנחנו באותו בית, והוא בסלון, אני בחדר שלי. הדלת אומנם סגורה כאן, אבל אז אנחנו מדברים גם בדיסקורד, אז כנראה שמה זה עוזר לי, אני פול HD, אבל אתה לא. אופיר, בוא תעמוד כאן. למה? מה זה יעשה לך? אם אתה גבר תעבור פה. לא. אני גרוע! אתה החטאת את זה באיזה שנייה וחצי. אני החטאתי את זה במיד שנייה. לכל מי שלא יודע מה זה מיד שנייה, אני אסביר לכם את זה בקצר ממש, אפילו שאני בקושי אומר את זה. לא יודע אם אמרתי את זה נכון, מיד שנייה. זה מוזר זה. קיצר, אז זה בעצם אומר השנייה של השנייה, אני לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, בתוך השנייה יש שניות, אז אופיר! בן אדם! קורס לי. לא ראיתי אותו, איך זה... טוב, שנייה, בוא נפרוץ את הטמבל הקטן הזה. בום, תמות! וואו. אני ראיתי את הבן אדם ששם. תקשיבו, התחלנו פייט כל המפה עכשיו. לא, אחי. למה אתה כזה כושל? לא, רגע. מה אתה עושה? דפקת לו סנייפר רגע?
הוא עושה? חבר'ה, מה הוא עושה? תקשיב, בן אדם, אתה צריך לנצל את תודה רבה. אנחנו הולכים לפרק את כולם עם הסקין של סברינה, אוקיי? אופיר! מה? אופיר, אי אפשר להרים את הלוט הזה, בוא רגע. אי אפשר להרים את זה. גם את זה אי אפשר. ניקח את זה בחזרה. כן, לא, ברור שזה בנו. טוב, בואו נלך לכסח עוד כמה אנשים, אבל בינתיים אם כבר לפני כמה זמן דיברנו על בובספוג, אז תביא את השילד רגע. שנייה, אני בקשר לבובספוג הזה, שנייה. שותים. זה מה שיש לי. טוב, יאללה. קרס. כל שנייה קורס לי. פשוט יתאבד. טוב, בדרך אנחנו הולכים לשיר שירים של בובספוג. או יותר נכון שיר. אחד. בואו נשיר לשיר הדרך. אני לא מאמין שאני אשכרה שר לאחר הזה. לא שראיתי... שרדתי. לא שראיתי המון בובספוג, כן? אבל פה ושם הייתי רואה. אופיר הוא בוס במפה, גם על זה עשיתי סרטון. מה קורה פה? על הכל אני אעשה סרטון בסוף, אני אומר לכם. הוא מרסס את האוויר. לא, חבר'ה, אנחנו צריכים להיות בשקט. לא, רגע. לא, זה לא בו... הבן אדם לא בו... הוא נלחם נגד... לא, הוא פאקינג בוס. הבן אדם פאקינג בוס. אופיר, לא, אופיר, אתה רץ והם שומעים את הריצות שלך. אוי, לא, מישהו נוחת עליהם. כנראה הבן אדם שנחת הרגע ראה אותנו. מתגנבים לפה. אופיר, תתחבא איפשהו, אני לא רוצה שיגלו אותך. הנה אתה. מה זה, בן אדם שלחו מישהו שיעשה סיור מסביב או משהו? מה זה חרא? אופיר, אתה מוכן לראות בהם? אתה מוכן? תהרוג אותם! וואו, פגוע, נראה לי, לא ראיתי. אני מתקמפר כאן. לא, אני בורח. ביי ביי, אופיר. לא! הולי שיט! אומייגאד! אומי פאקינג גאד. אומייגאד. אתה הרגת אותם? הרגת את כולם? אבל היה שם נראה לי גם אומי פאקינג. אופיר, כמעט מתתי כאן. עפתי מההר הזה. שיט, אבל השנייה... היית יכול להגיד את זה אחרי. טוב, שנייה אני בא, לוקח נשק. זה מיתיק? זה מיתיק? עכשיו בצד. קרס לי. זה לא, זה לג'נדר. אני לא יודע איפה אתה, אוקיי? אני פשוט לא יודע. ואני מבזבז 1,000,001 שוקווייז. רגע, אתה... לא, אבל סתם אני בונה! הוא עליך? מה אני אעשה עם זה? מה אני אמור לעשות? לעזור לך? אוי שיט. איך הגעת לשם? קופצים עליו. זה כמה! אוקיי, פגוע? זה הבוס גם. אוי, לא, יש לי סרב ריבייב! קדימה, נו! אחי, שמעו, זה מוכר רצח. מישהו מנסה לעשות פה טריק לניצחון או משהו? יאללה, נו. נו, זה לא לוחץ לי, למה זה? לא, אחי, תרחם עליי. אופיר, אני מנסה לעשות את זה כאן, וזה פשוט לא... אומייגאד, זה לא לוחץ. איך הוא מת? איזה מטומטם. אופיר, בוא! רגע. אוי, פאק, הוא הולך לפנש אותי עכשיו, נכון? זוז, אחי, זוז, תן לי לחיות. לא. רגע, נו. אל תהרוג אותי. תן לי לעשות סרב ריבייב. זה פשוט לא עושה, אני לוחץ, אני מבטיח. טוב, ביי.
כמובן. חברים, אני מקווה ממש שנהנתם מהסרטון, ותירשמו לערוץ, תשימו לייק ויאללה ביי.